דימונה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מיני דמיטב אמן ואמן. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל מיני דמיטב, בכל הברכות שבתורה, שבזכות השיעור הזה נזדקך, נעשה תשובה, נשנה, נשתנה, ובעקבות זה גם יורד וירד מאיתנו כל הדינים שיש מעלינו, ודי לחכים הברמיזה, כמה דינים יש על עם ישראל, בעקבות האבונות שלנו, שמתרבים ולא מתמעטים, מתגברים ולא נחלשים, וחס ושלום, אני לא רוצה לקטרג, אבל אנחנו בתקופה שהיום להיות רע משתלם הרבה יותר מלהיות טוב, אבל לא אצלנו, לא בתורתנו, לא אצל הקדוש ברוך הוא שציווה עלינו להיות גברים אמיתיים וגבר אמיתי. הוא לא גבר לפי מה שקוראים לו בחוץ. הוא לפי כמה הוא גומל חסדים. כמה הוא ביישן ורחמן. וזה בעצם יהיה היום אחד מהדברים שנלמד כאן כולנו. שישה דברים מעוררים את האדם לשוב בתשובה. שישה דברים מחליפים לאדם את הדרך הלא נכונה. אומר אורחות צדיקים בשער ה-26. אומר אורחות צדיקים, שישה דברים עושים התעוררות בלב כדי שנשוב למי שאמר והיה עולם, כדי שנחזור בנו מחטאינו, כדי שביום הדין, ביום ה... כל יום יש דין, אדם עולה לשמיים, נשמתו עולה ויורדת, ונגזר עליו באותו יום, מה יקרה לו באותו היום? בעקבות מה שהוא עשה אתמול? ואנחנו רוצים היום בלילה, לפחות אחרי השיעור הזה, להעלות את הנשמה שלנו זכה ותאורה, ואת זה לא עושים על ידי בבות וחרטות ורבנים וקמאות ושטויות, את זה עושים רק על ידי חזרה בתשובה. אז היום נלמד קצת ונחלק את השיעור הזה על מה מעלת התשובה, מה מעלת מי שמחזיר בתשובה, מה המעלה של אלה שבדור שלנו שמשקיעים בהכל אבל לא בתורה. אז נשמח את אלה שמשקיעים בתורה, כמו החבר'ה שמזמינים שיעורי תורה. נלמד אותם בשיעור הזה בעזרת השם, מה המעלה שלהם אצל הקדוש ברוך הוא. ובעזרת השם נוציא מכאן שיעור, שאולי נבין אחרי שנסיים, למה יצר רע היה כל כך גדול, לא רק להגיע לכאן, בצורה שהגענו לכאן היום. הגמרא בבבא מציעא פ"ה עמוד א', אומרת הגמרא, כל המלמד את בן חברו תורה, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. כל מי שמלמד את הבן של החבר שלו תורה, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. אנחנו ביום כיפור מתפללים לקדוש ברוך הוא, בישיבה של מעלה. כולם רוצים להגיע לישיבה של מעלה. אתה אומר לחבר שלך, בוא נשב, בוא נאכל, בוא נשתה, בוא נעשה ישיבה, בוא נהנה. לא מתקרבת אותה הנאה לישיבה של מעלה, אומר הזוהר הקדוש. שישיבה של מעלה, ישיבה השמחה ביותר, שיושב ליד מי שאמר והיה עולם, יושב ליד הצדיקים, יושב ליד הקדוש ברוך הוא. ומה משתווה צדיקים וקדוש ברוך הוא לעומת הצדיקים והחברים ובני אדם בשר ודם כאן למטה? שהם יכולים להיות אחד, להגיד לך שתיים, לדרדר אותך, לשבש אותך, להקוץ אותך, להסתכל על אשתך. אתה יושב פה עם איזה רב קדוש, אתה מתרגש. מרת הגמרא, אתה יכול לשבת עם רבי שמעון, עם רבי מאיר, עם משה רבנו, עם אברהם אבינו והקדוש ברוך הוא. איך עושים את זה? כל המלמד את בן חברו תורה, זוכה שיושב בישיבה של מעלה. אם אני לימדתי עכשיו מישהו פה תורה, והילד הזה חזר הביתה יותר בן תורה, אוהב את השם, מקיים את המצוות, מאדר בהם, קלה כבחמורה הוא מקפיד. אז ודאי שאחרי שלימד אותו תורה, אבא שלו ייהנה ממנו בסופו של יום. גם אחרי שיפטר ייהנה ממנו פי אלף. כי הרי הילד בא לעשות תיקונו של אבא שלו. בשביל זה אבא רוצה להביא ילדים, שהילד הזה יתקן אותי. אז אם אני פה יושב עכשיו וזכיתי ללמד מישהו תורה, ואחרי השיעור הזה הולך הביתה והוא מתנהג בצורה הרבה יותר נאותה והרבה יותר ראויה, הרבה יותר מוסרית, הולך ושומע למה שהיום לימדתי אותו, כי אני מלמד רק תורה, מוסר, מצוות, דרך ארץ ומעשים טובים. אז ודאי שהוא יחזור יותר טוב. מי ינה מזה?
אבא שלו, אמא שלו, אשתו, איתה אישה בשיעור שלי, אז היא תלמד איך להיות טובה יותר לבעלה, קדושה יותר לבעלה, צנועה יותר לבעלה, לא להסתכל בעיניים שלה על משהו אחר, לא להגיד על מישהו אחר, להחמיא למישהו אחר, לא לשמוע עצה של מישהו אחר, להיות כפופה וכנועה לבעלה. אז אחרי השיעור תורה, הטבתי איתה, הטבתי עם הבית שלה, הטבתי עם החיים שלה, הטבתי עם כל המשפחה שלה, הטבתי עם הנשמה ועם הגוף ועם הנפש שלה, גם אחרי המתים היא תהנה ממה שהיה בשיעור תורה. איך עושים את זה? צריך למד אנשים תורה. שנאמר, כל המלמד את בן חברו תורה, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. אתה העלית אנשים למעלה. אתה החיית אנשים. אתה הקמת מהמתים. כל המחזיר בתשובה אומר הזוהר הקדוש, כאילו מחיה מתים בחייו. לא צריך להיות תנו, אומר הזוהר. לא צריך להיות בבא, אומר הזוהר. מספיק שאתה לקחת אותו, הוצאת אותו מהעבירה שלו, הוצאת אותו מהחיים שהוא חי אותם, הוצאת אותו מהשטויות שלו, הוצאת אותו מהאבונות שלו, הוצאת אותו מזה שהוא כל היום עושה רע לאנשים, עושה רע למי שאמר והיה עולם, ובסופו של דבר עושה רע לעצמו, עושה רע לילדיו. כי בנים הם המשך של ההורים, והם משלמים על טעויות של ההורים, שנאמר, אבות תאכלו בוסר ושיני בנים תכהנה. אומר, מעשה אבות סימן לבנים. אז אם אתה ישבת אותו, אם אתה תיקנת אותו, אתה בעצם תיקנת את כל הסביבה שלו, אותו, את העולם הזה והבא שלו. ואומר, אם אתה העלית אותו למעלה, אם אתה קידשת אותו, ודאי שאחרי 120 שלך, כל המלבד בין חברות תורה, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. אם עכשיו מישהו פה יתחזק, והולך הביתה ועושה לאבא שלו כבוד, ואפילו אם אבא שלו לא הכי צדיק, לא הכי טוב, הוא לא אבא הכי מושלם, אבל הוא יודע, יום יבוא אבא זה ייפטר. אבא זה כבר בן 60. יכול להיות שמחר הוא לא יחיה. יכול להיות שעוד שבועיים יישאר לו. יכול להיות שעוד שנה יישאר לו. אתה יום אחד תתעורר, תהיה לא אלך אבא, יהיה לך חוסר גדול. ואז אתה תבכה, למה לא חיבתי אותו? למה לא יכלתי למחול לו? למה לא יכלתי להעביר על מידותיי? למה לא יכלתי לזכר בדברים טובים שהוא כן עשה לי? למה הייתי כזה מטומטם? הרי הוא כן עשה לי טוב, הוא לא היה אבא מושלם, אבל הוא עשה לי טוב. הוא זיכה אותי, הוא חיבק אותי, הוא כן שילם עליי, הוא כן קילח אותי, הוא כן הוציא אותי. נכון, הוא לא אבא מושלם, הוא לא תמיד היה שם בשבילי, הוא לא תמיד הבין אותי, גם לא תמיד הסתדרתי איתו, אבל הוא היה אבא טוב, הוא היה אבא בסדר. ככה הוא גדל דפוק, הוא גדל עקום, אבל בסופו של דבר הוא ניסה להטיב איתי, הוא ניסה לעשות איתי טוב, הוא לא תמיד צלח לו, אבל הוא היה אבא טוב בסך הכל. אחרי שיעור כזה, בן אדם הולך הביתה, אומר, וואי, אם אבא שלי מחר ימות, אני באמת אצטער. באים אלה אנשים, אני, הרב, אני כל החיים למדתי כיבוד הורים, ותמיד אמרתי, תהיה בסדר, יום יבוא, אני חיום יבוא, ויום אחד אבא שלי הלך, ועכשיו אני מבין מה זה חוסר של אבא. עד שאתה לא מאבד אבא, אתה לא יודע מה זה חוסר של אבא. הייתי אתמול בגבעת עדה, לפני שיצאתי לבר מצווה של משפחת ביטון, ואחרי זה נסעתי לשיעור בהרצליה לגברים בלבד. ובגבעת עדה ישב לידי בן יחיד להורים, אלירן המתוק, איבד אבא. הבן אדם לא בפוקוס. הבן אדם לא בפוקוס. כמה אנשים, אין לכם מושג מה זה מעלת זיכוי הרבים. שרוני, ציון, כל החבר'ה פה, קוראים לי לבוא פעם בחודש לדימונה. אנשים שעוד בכלל, כל אחד שדומה להם במעשיהם, כל מי שדומה לו במעשה, שקורא לבוא לשיעור תורה, שכל שיעור תורה משנה אותך, מוסיף לך, מרים אותך, מעלה אותך, נותן לך ידע, נותן לך מוסר, נותן לך תוכחה, אתה הולך ככה, אתה אומר, וואלה, מה, אז אבא שלי היה לו, אז אבא שלי לא עזר לי. מה, הוא חייב לי, הוא לא חייב לי. אבל אני חייב לכבד אותו, הוא היה בשבילי. לך, תרים, עצם זה שעכשיו, אחרי השיעור, ילד פה מרים טלפון לאבא שלו, ואומר לאבא שלו, אבא שמה, אני אוהב אותך, מצטער, תקשיב, אני לא בסדר שם, אוי ואבוי לי, חטאתי, אביתי, פשעתי, מבחינת הקדוש ברוך הוא, זה שהזמין שיעור תורה היום, זוכה לשבת בישיבה של מעלה. ממשיך ואומר, וכל המלמד את בן עם הארץ תורה. אם אתה מלמד פה ילד שאבא שלו בן עם הארץ, הוא הבן של עם הארץ, אבא שלו עם הארץ. לא, יש לי שיעור שלם שהבאתי מהגמרא בפסחים ועוד מקורות, לא רק בפסחים, יש עוד מקורות. מה זה בור ומה זה עם הארץ ולמה נאמר בור ועם הארץ? אם אתה זוכה למד ילד שאבא שלו עם הארץ, אם זכית ללמד אותו תורה, אפילו אם הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, גזרה שנגזרה מימי הבריאה, מימי היוולדך, אומר מבטלה בשבילו שנאמר, ואם תוציא יקר מזולל, כפי תהיה. רוני, אני רוצה שתקשיב אתה מותק. בסדר? אני רוצה שתקשיב.
אם אדם פה משתנה בעקבות השיעור שאתה מזמין, או אתם הזמנתם פה, אם אדם משתנה, אז קודם כל השינוי הזה הוא בזכות מי? שהזמין שיעור תורה, שנאמר גדול המעשה, מין העושה. מי יותר חשוב בהנחת תפילין? יד ימין שמניחה, או יד שמאל שמונח עליה? אומרים רבותינו ודאי שיד ימין, ימין השם עושה חיל. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, איש ימיני, ימין. למה? אם לא היה את ימין, לא הייתי יכול להניח תפילין בשמאל. זאת אומרת שהיד שעושה את הפעולה, היא יד יותר חשובה מהיד שעליה מונח. אם אני עכשיו לומד תורה ורוצה לזכות אחרים בלימוד תורה, איך הייתי מזכה אם לא היו מזמינים אותי לפה היום ומזמינים אתכם ומארגנים ומפרסמים ועושים פלקטים ועושים את כל ההכנות האלה? הייתי יושב בבית, נאבד את הילדים שלי רק, זהו. אבל יודע שיש אנשים שיש להם את מעלת זיכוי הרבים, שזה הזכות הכי גדולה ביהדות. אין זכות גדולה ביהדות, אין זכות גדולה. בכל היהדות, בכל התורה, בכל הראשונים האחרונים, מעידים, אומרים, כותבים, הזכות הכי גדולה ביהדות זה מעלת זיכוי הרבים. אז על אחת כמה וכמה אם לימדתי בן של חבר שלי תורה יושב בישיבה של מעלה. אבל אם יש עליך גזרה קשה, גזרה שלך שלום, לא יודע איזה גזרה, נגזרה עליך. וזכית שבזכותך, בן של עם הארץ, חוזר בתשובה, בן של עם הארץ, מלמדים אותו תורה, תראה לא כתוב המחזיר בתשובה. כל המלמד, עצם זה שהיום הוא פה למד, עצם זה שזכיתי פה למד. אז לא רק אני, יותר ממני, זה שהזמין אותי, אומרת התורה, במה הוא זוכה? שאפילו גוזר גזרה הקדוש ברוך הוא, אפילו כל גזרה שגוזר, הקדוש ברוך הוא מבטל את הגזרה הזאת, בשבילו, שנאמר בירמיה תתוו, פסוק יוטט, ואם תוציא הקר מזולל, כפי תהיה. קודם כל ללמוד מה המעלה של מזכה הרבים. קודם כל שנדע את מעלת מי שמחזיר בתשובה אנשים. קודם כל שנדע בשיעור הזה בהקדמה איזו מעלה יש למי שמלמד יהודים, כל יהודי באשר הוא, על אחת כמה וכמה בן חברו, בן זר או בן עם הארץ, מלמד אותו תורה. אמר רבי יהודן, כל המלמד תורה ברבים זוכה ששורה עליו רוח הקודש. וכן עשה שלמה המלך, לימד תורה ברבים, ושרתה עליו רוח הקודש. ורק לאחר שלימד תורה ברבים, וזיכה את הרבים, ולימד אותם תורה, זכה וחיבר שלושה ספרים, והם ספר משלי, ספר קהלת, ושיר השירים. ככה מביא שיר השירים רבה א' ת'. אם אתה רוצה להגיע ל, כמו שאומרים היום, רוח הקודש, אני מכין שיעור מה זה רוח הקודש. שאנשים יהיו אולי חד וחלק ולתמיד, לדעת מה זה רוח הקודש בכללי, מה זה רוח הקודש של אז, מה זה רוח הקודש של ימינו. ובימינו אין דבר כזה רוח הקודש, אלא יש רוח שקדושה שורת על האדם, והרוח הזו מביאה לאדם, כמו שנאמר, אינטואיציה טובה, הרגשה טובה. מי זה שיש לו אינטואיציה טובה, הרגשה טובה? שאפילו לא אמור ללכת, אתה אומר לו, לך, ברכה, יש שם ברכה, אחד, רק אחד בעולם. על אף אחד זה לא נאמר, על אחד ויחיד. על מי? כל המלמד תורה ברבים. מה זה מלמד תורה ברבים? לומד מול שניים. יש מן דאמר מול אחד. אז אם בזכות מי שהביא אותי לפה, יש פה עשרות ומאות, ובבית צופים עוד מאות ואלפים, אז זה נחשב כל המלמד תורה ברבים. מה זוכה עליו שיש עליו? רוח הקודש. מה זה רוח הקודש? נלמד את זה בהמשך, אבל תבינו, הרי כולם שואלים מה יש לו רוח הקודש, מה הוא קדוש? אומר המדרש, אין קדוש בישראל כמו מי שמלמד עם ישראל תורה, שנאמר קדוש הוא כי קדוש אני. מה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו ללמוד? מה? איזה ספר הוא נתן לנו יחיד? תורה. מה נתן למשה רבנו בהר סיני? האם הקדוש ברוך הוא אתה שומע מה הוא כתב? לא. ברגע שיושב אדם ומקריא את מה שהקדוש ברוך הוא כתב, הוא בעצם מדבר את דבר השם. אם אתה מדבר את דבר השם ואתה מוציא את התורה שלו לפועל, אתה והקדוש ברוך הוא חד. חד. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, קדוש אני,
קדושים תהיו, למדנו את זה בפרשת השבוע היינו, קדושים תהיו כי קדוש אני. מי הוא אדם שמגיע לקדושה וקדוש הוא? שמי שמלמד את התורה שלי לעם ישראל, הוא בגדר קדוש שרוח הקודש יושבת עליו. הלאה, אמרו חז"ל באבות דרבי נתן פרק ממחת, לא זכה אהרון לכהונה, אלא בזכות התורה שנאמר במלאכי ב' ו', תורת אמת הייתה בפיו, ועוולה לא נמצא בשפתיו. מה זה תורת אמת הייתה בפיו? הוא היה אומר את התורה כמו שהיא, לא מפחד, אין פחד. זו התורה, זה מה שמציבה. מוצא חן בעיניך, לא מוצא חן בעיניך, אהבת, לא אהבת, אתה מקבל, לא מקבל, נהנית, לא נהנית. השם כתב, אני מקריא. השם אמר, אני מסביר. לא אכפת לי איך תקבל את זה, למה? כי בסופו של דבר יום אחד תבין את מה שהשם אמר. מה איך השם אמר? אני אומר לך מה הוא כתב. ואם אני אומר לך מה הוא כתב, אתה בגדר אהרון הכהן. שמה הייתה תורתו? תורת אמת הייתה בפיו. איך אנחנו אומרים? תורת אמת נתן לנו, ברוך השם בחר בנו. אומר הקדוש ברוך הוא, תורתך אמת, אני בוחר בך. בשביל זה בחרתי בך. כי אמת בפיך. אוי למי שדורש ואומר ולא אמת בפיו, זה אחד שעדיף שלא היה מלמד תורה בכלל. ועוולה לא נמצא בשפתיו. בשלום ובשלום ובמישור הלך איתי, ורבי משיב מאבון, כי שבטי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבקות. מי הוא מלאך השם צבקות הוא? מי זה מלאך השם? מי שיש לו תורת אמת. מי הוא מלאך השם? מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, אבא, אני בלי, אני במסילה שלך, אני לא נוטה שמאל הימינה, אני רק איתך. מי הוא מלאך השם? שמשיב רבים מאבון, שיושב פה אדם ועושה אבונות חמורים, בגללו מתים אנשים, מתאבדים אנשים חס ושלום, הוא בגדר מחיה, הוא בגדר ממית חיים. אומרת הגמרא, כשם שיש מחיה מתים, יש ממית חיים. אומר, וכל הממית חיים אינו קם בתחיית המתים, אלא מי שקם בתחיית המתים הוא מי שחיה מתים בחייהם. יש דבר שנקרא תחיית המתים. מי קם בתחיית המתים? מי שחיה מתים. עכשיו יושב פה אדם רחוק מהתורה, מתקרב לתורה, אתה מחיה אותו. יושב אדם עצוב, אתה משמח אותו, אתה מחיה אותו. יושב אדם חסר ואתה משלים לו, אתה מחיה אותו. יושב אדם שצריך עזרה, אתה עוזר לו, אתה מחיה אותו. יושב אדם בא לו להתאבד, אתה שומע אותו, אתה מחיה אותו. יושב אדם עצוב, בא לו למות, אתה משמח אותו, אתה מחיה אותו. יושב אדם רעב, אין לו מחיה ומזון, אתה נותן לו אוכל, עוזר לו בסלי מזון, אתה מחיה אותו. אומר, כל מי שהיה עוסק בלחיות מתים יקום בתחיית המתים, אבל יש את אלה שממיתים חיים. חס ושלום, אתה אומר לחבר שלך בוא לקזינו, אתה עמדת אותו, אין לך חלק באלוקי ישראל, לא תקום בתחיית המתים. חס שלום, מלווית בריבית, שלושה דברים מובטח בגמרא למלווה בריבית: לא קם בתחיית המתים, קובר את בניו בחייו ונכסיו מתמוטטים. אין לו חלק באלוקי ישראל. למה לא קם בתחיית המתים? אתה עמדת אנשים חיים, הם היו חיים, עמדת אותם, הם נסו בדרך איתם, רוצים להתאבד למות, אתה כל היום רק שואב אותם, מוצץ מהם, גומר אותם. אומרת התורה, לקחת האדם חי, עמדת אותו. לכן העונש של מלווה בריבית, לא קם בתחיית המתים, נכסיו מתמוטטים. בסוף הוא נפטר, משאיר לילדים, הם מתווכחים, רבים, עושים בזה סמים, הימורים, אין ברכה בכסף, למרות שהוא הצליח. יש הבדל בין ברכה להצלחה. הצלחה זה אני מצליח במה שאני עושה. ברכה זה ברכה במה שהצלחתי. הרבה אנשים מצליחים, אבל אין ברכה במה שהם מצליחים. יש כללה במה שהם עשו. הוא הצליח להביא מיליונים. כל המיליונים הולכים לתרופות. כל המיליונים הולכים לחיסוי על הילדים. כל המיליונים הולכים לשטויות. אז יש לך הצלחה, אין לך ברכה. אומרת הגמרא, ברכה תעדיף, אני מעדיף ברכה ולא הצלחה. למה יש הרבה אנשים עם הצלחה ואין להם ברכה? תן לי ברכה. גם אם לא הצלחתי, יש שם ברכה, והברכה היא כבר הצלחה. לכן אדם שיתעסק בתחיית המתים, יקום בתחיית המתים. אומר, מי זה היה אהרון? אומר, היה משיב רבי מאבון, כי שבטי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו. אחד כזה, באים אליו, שואלים אותו שאלה, תגיד לי ככה וככה, והוא לא מפחד, הוא לא מפחד. הוא אומר לך, מי שנכנס לאירוע מעורב, דמו בראשו, דמו בראשו. ספר לכם משהו. הייתי עכשיו בסוכת אבלים של אדם ש בעוד חודש וחצי אמור להתחתן. אבא שלו נפטר.
בן יחיד. הוא מעצר, מסכן, 3 שנים היה מניח תפילין לאבא שלו כל יום בישפוז, איפה שהוא היה מאושפז, האבא שלו. 3 שנים הולך מניח לאבא שלו תפילין, לא מעכל שאבא שלו הלך. איזה כיבוד. שאלתי את חמתו לעתיד, למה בחרת בו? אמרה, ראיתי את הכיבוד הורים שלו, אמרתי, כזה אני רוצה לבת שלי. אם כזה כיבוד הורים יש לו, כזה אני רוצה לבת שלי. והוא עמד על זה שהוא רוצה חתונה ברבנות. עכשיו, בת ראשונה יש לה 5 ילדים, יש לה, סליחה, 6. הם 5 בנות ובן אחד. הבכורה שלה מתחתנת. אחר כך יש להם 3 שהן תאומות. 3 אחיות תאומות. אחרי זה יש להם עוד בת, והאחרון ילד, בחור מתוק, ילד מתוק. בן 8-7. חתונה ראשונה שלהם, מרוקאים תוקים, חתונה ראשונה שלהם. האמא מבואסת, אומרת, מה, עכשיו הוא רוצה רבנות? מה, איך ככה? חתונה ראשונה, ככה עצוב יהיה, אכלה תסביך. אמרה לי, הרב, מה הרב יכול לדבר איתו? אמרתי לה, אני לא יודע מה, אני אדבר איתו. אבל מה ההלכה כותבת אני עושה? מה ההלכה אומרת? אמרתי לה, ההלכה אומרת ככה, אם נפטר האבא באמצע השיבה, בימי השיבה יש חתונה, צריך לדחות. חס ושלום, יש חתונה לבן אדם בעוד 3 ימים, אתמול נפטר אבא שלו, זה יוצא בשיבה, 7 דוחים. בשיבה אפשר להתחתן. אם זה ב-30, ככה נוהגים. ואם זה לאחר ה-30, ודאי שעושים חתונה במלואה, שזה אומר אולם אירועים, מוזיקה, סעודה, חופה, הכל, הכל מהכל. אמרה לי, וואי, איך שימחת אותי, יכול לדבר איתו, אני אדבר איתו. אבל תדעי לך, אם הוא עושה חתונה, כתוב, עושה אותה במוזיקה, בשמחה, מלא על מלא. וזה משמח את האבא מאוד. שהבן שלו עכשיו הולך להתחתן, והולך לחיות בקדושה או בתארה, ולא יהיה לו עירורים, ולא זר על בטלה, ולא נגיעות אסורות. עכשיו סוף סוף הבן שלו יפסיק לחתום. בן חוטא, בן לא, בן יש לו עירורים, מחכה, ממתין. סוף סוף הוא נכנס לקדושה, לתארה. אפילו יותר מזה, האבא יורד לחופה. בתנאי שלא יהיה אדם חלל שבת, האבא כתוב יורד לחופה, נמצא בחופה הזו. היא שמחה שמחה גדולה, אבל אמרתי לה, אבל אם יש שם ריקודים מעורבים, האבא הזה לא רק יברח מהחופה, יהיה לו צער מאוד גדול. לא, אוי ואבוי, אל תגיד. אמרתי, סליחה, זאת תורה. עד עכשיו כל מה שאמרתי לך, 90% קיבלת, צמחת. את זה את לא מקבלת, זה בעיה שלך. אני את התורה לא מסלף. רוצים לעשות אירוע מעורב, חבל שאתם עושים אירוע. האבא עכשיו בשמיים צריך לראות שבגלל היום של הבן שלו, נשואים ונשואות ירקדו ביחד. זה נראה לך שמחה? שהקלה הבת שלך, גם לא אמרתי, אשתך תרקוד עם גברים זרים, זו חופה? זה דת משה וישראל? שרה אימנו רקדה עם חברים של אברהם? רבקה אימנו רקדה עם ידידים של יצחק? נראה לכם הגיוני שאדם יכניס לחופה שלו את אשתו ובאותו יום הוא ירקיד אותה ויקפיץ אותה ויקפיץ את כל איבריה ויחליפו בגדים לבגד ים וישתו וירקדו ויתמסטלו? זה דת משה וישראל? אולי זה דתו של ישו ומריה? וזה הכל על הראש של החתן קלה. ביום חתונתם, שהקדוש ברוך הוא פוקק את אבונותם, הם בעצם במקום לעשות תודה להשם, הודיה להשם, שמחה להשם, מה הם עושים? מצערים את השם. אשתך רוקדת עם חבר שלך, אשתך רוקדת מול אחרים, אשתך מאשנת מול אנשים, אשתך אפה מול אחרים. בעלך רוקד עם החברות והאחרות, ובמקום להתבונן בך או לחכות לך, מסתכל על כל החברות שלך. זה הגיוני? זה עם ישראל? זה תורת ישראל? זה הרי אבון חמור. אומרת הגמרא, על אבון זה ופשע זה, נקברים ילדים בישראל שלא חטאו מיומם. מיומם לא חטאו. יונקי שדיים מתים. זו התורה. אומר אהרון הכהן, זה מה אני אומר להם. שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו כי מלאך השם צבקות. מי הוא מלאך? מי שלא מחליף ומי שלא מחניף ומי שלא מתיר את האסור. איך אנחנו בכיפור? מה אנחנו התרנו? את האסורים. ומה אסרנו? לא, הפוך. על שהתרנו את האסורים ושאסרנו את המותרים. הפכנו את היוצרות. ואז בוכים. למה באים צרות? שימו למה כותב התנא דבי אליהו, תראה מה הוא כותב. מה היה עושה אהרון? קושר חבל של ברזל במותניו, ומחזר על כל פתחי ישראל, וכל מי שאינו יודע לקרוא קריאת שמע, לימדו קריאת שמע.
מה עושה אהרון? היה הולך ומלמד ילדים לקרוא קריאת שמע. היום יש אנשים במדינת ישראל, ארץ ישראל, מדינה היהודית, לא יודעים מה זה פסוק קריאת שמע. בושה וחרפה שיש פה הורים שפשוט, אתם יודעים מה? אני אומר את זה גם לעצמי, גם לכם, לכל אחד פה. בושה וחרפה שאנשים לא מדברים על זה. היה צועק על זה מרן הרב עובדיה, איך אתם לא מתביישים לשלוח ילדים למקום שלומדים הכל רק לא תורה. מלמדים הכל רק לא פסוקי תורה. לומדים הכל רק לא הלכה. מלמדים הכל רק לא מוסר. מלמדים הכל רק לא דרך ארץ. מלמדים הכל רק לא ערכים. מלמדים הכל רק לא פסוקים. מלמדים הכל רק לא יהדות. כי יהדות היום זו הדתה. והדתה במדינה הזאת זה מוקצה אחד גדול. הבן שלך זכי, הבן הביא, הקדוש ברוך הוא הביא לך בן. שולח אותו לבית ספר של חינוך מיני וחינוך חד מיני. ושולח אותו לבית ספר של גיאוגרפיה ומולדת וחרטה. רק לא שמה ישראל. רק לא מה זה רבי טרפון ורבי יהודה ורבי שמעון. זה מוקצה. בושה, אומר השם. בשביל זה הבאתי לך בן. שיהיה כמו הגויים. אחר כך מתפלים למה הילדים לא מכבדים, איך הם מתנהגים, כולם מכורים לסמים, זנות, עריות, אלכוהול, חולים בנפש, אף אחד לא בריא, מכורים לכדורים, חולים, למה? כי הפכת אותו לחולה ככל העולם, במקום לעשות אותו בריא, להיות בן של בורא עולם. אומר רב אהרון הכהן, אומר המדרש, אומר כל מי שאינו היה יודע לקרוא קריאת שמע הייתי מלמד אותו, ומי שאינו יודע להתפלל הייתי מלמד אותו תפילה, ומי שאינו היה נכנס בגופה של תורה, הייתי מלמד אותו. ולא אהרון בלבד. לא אהרון בלבד. רוני אתה, ציון אתה, כל אחד פה. שמזמין שיעור תורה, או מלמד בעצמו תורה, או מפיץ דברי תורה, או מעלל את התורה, או מלמד תורה, או מפיץ אפילו פלקט למישהו להגיע לכאן, או סרטון של מישהו שדרש דרשה שאהבתם שגם הוא יתחזק. אומר, ולא רק אהרון הכהן בלבד, אלא כל דור ודור ודור מצינו כאהרון, שכל המלמד תורה ברבים לישראל לשם שמיים, ואינו נושא פנים, לא לעשיר, לא לעני, לא למלווה ולא ללווה, לא למאמר ולא לזה שיש לו קזינו, ולא לחזק ולא לחלש, ולא לזמר ולא לזמרת. אומר, דוך. אומר, וזה שעושה את זה, מתוך כך, הקדוש ברוך הוא מרחם עליו, ונותן בו רוח חוכמה, ובינה, ודעה, והשכל, ונותן חלקו עם שלושה, מובטח לו, שלושה שיהיו חלק מחלקו, והם הצדיקים שלנו שנקראים אברהם, יצחק ויעקב. הכתוב אומר, ישעיה, נון, ג' י' א', אומר, מעמל נפשו יראה יסבה. אתה תראה בסופו של דבר, מעמל נפשו יראה יסבע. אתה השקעת בתורה שלי, אומר השם. אתה השקעת בילדים שלי, אומר השם. אתה התעסקת בלהחזיר אל הילדים שעברו ממני. אתה התעסקת בלהשיב לי את הנשמות של הילדים שלי שברחו ממני, שעשו שטויות וביישו את השם שלי, שעשו בושה ליהדות, בושה לעצם קיומו יהודי. שהוא נחשב בן שלי והוא קלט אותו, אתה ישבת אותו, אתה החזרת אותו, אתה שינית אותו, בזכותך מישהו פה השתנה? אומר, מקומך מובטח לידי למעלה, עם שלושה הצדיקים, והם אברהם, יצחק ויעקב, ששלושתם היו משיבים מאבון. זו הייתה מטרתם בחיים. לכן כותב התנא דבי אליהו, מפני מה, ככה ברבה פרשת את, מפני מה זכה אלקנה שיצא ממנו בן שנקרא שמואל הנביא, שהוא שקול כנגד משה ואהרון, מפני שהכריע את ישראל לקו זכות. מה הכוונה קו זכות? הוא לא אמר על רשע שהוא צדיק. רבותיי, מי שמכיר את השיעורים שלי, ומי שעוקב אחרי השיעורים שלי, אנא ממכם, תלמדו עוד משהו, כי הרבה שטויות מדברים הרבה רבנים וממציאים המצאות חדשות של ישו, מה זה קו זכות, ולדון את כל האדם לקו זכות. נכון, יש משנה כזו, יש גמרות כאלה, יש רבי נחמן כזה. אבל יש לדעת דבר גדול, מה זה נוטה ודן לקו זכות? רבותיי, הפירוש הזה הוא אחד ויחיד שלא יטעו אתכם. כי רבי נחמן גם כותב, ואלה שאין עליהם קו זכות, ואלה שלא דנים אותם לקו זכות, ואלה שאסור לדון אותם לקו זכות, ומי שדן אותם לקו זכות הוא רשע מרושע בעצמו. אז אני רוצה להגיד לכם,
אולי נלמד ביחד פה משהו שאולי כולן נבין. שמואל הנביא שקול כמשה ואהרון, למה? מפני שהכריע את ישראל לקו זכות. הוא לא אמר לרשע אתה צדיק. הוא לא אמר אני רואה בך את הדברים הטובים שלך. הוא לא היה רב נקניק, רב סמרטוט, רב שחולה שקלים ואוסף רק שקלים. הוא לא היה כזה. הוא לא היה אחד שבא אחרי שיעור שיגידו איזה חמוד ומתוק הוא. אין, אני חולה עליו, אני מת עליו, הוא נחמד, לא, הוא לא מציק לי, הוא לא משנה לי, הוא לא קיצוני. ברור, כי כמו שבאת אליו ככה אתה יוצא ממנו, ואם באת, וכמו שבאת ככה אתה יוצא, חבל שבאת, אומרת התורה. כי אתה באת לרופא רב, הוא בגדר רופא ראש בני ישראל. הוא אמור לרפות אותך, לרפא לך את הנפש שלך, לרפא את התאבות שלך, את החשקים שלך, את הרוצנות שלך, את האבונות שלך. אם הוא לא ריפא אותך ונשארת אותו דבר, ואתה מרגיש ההפך אחרי השיעור, אני צדיק? אוי ואבוי לך. אז כבר אין תרופה למכתך? כי המכה שלך שאתה נשאר כזה, זה המכה הכי גדולה. מי היה שמואל הנביא? שמכריע את ישראל לקו זכות. איך מכריעים לקו זכות? לוקחים אותך חייב, סליחה שאני אומר אתה, כן? לוקחים אותך אדם חייב. בוא רגע. מה צדיק, שתי איך אני יכול לעזור לך? שמע הרב, אני עושה איזה אבון. אבל אתה תורם? כן, שריך, אתה צדיק. השארתי אותך חוטה? השארתי אותך. האם הפכתי אותך להיות אדם עם זכות או השארתי אותך חייב? חייב. מה היה עושה שמואל? אומר לך, בוא רגע, במה אתה מתעסק? ממה אתה מתפרנס? יש מישהו שסובל ממך? למה אתה עושה את זה? אתה יודע מה תשלם על זה? אתה יודע איזה אבון אתה עושה? אתה רוצה לראות את הבן שלך קבור מחר? אתה רוצה לראות את אמא שלך מקבל אדום לב בגיל צעיר? אתה רוצה לקבל, אתה רוצה לצאת מעולם לגיהנום שלא פוסק? מה אתה עושה? שב פה, תקשיב לי, תשתנה, תשנה, תפסיק, די. היה מוכיח אותו, מה קרה? הוא לא דן אותו לקו זכות. הוא גרם לו ששינה אותו מחובה לזכות. מחייב לזכאי. זה היה שמואל הנביא. מה היה עושה כל ימי חייב? מכריע את ישראל לקו זכות. הוא גורם לנו להיות זכאים, מזוכחים. איך הוא היה עושה את זה? הוא לא היה קורא לרשע צדיק, אלא מוכיח לרשע את רשעותו, והופך אותו לצדיק על ידי שהיה מחזיר אותו בתשובה. לכן שמואל הנביא שקול כמשה ואהרון שחינך את עם ישראל למצוות וזכו רבים על ידו לחזור בתשובה ולקיים את התורה כי הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות אמר לו ואלקנה אומר לו אתה הכרעת את ישראל לקו זכות וחינכתם במצוות וזכו רבים על ידך שאני אוציא ממך בן שיכריע את ישראל לקו זכות ויחנך אותם במצוות ויזכה את הרבים אתה עשת טוב? אני אוציא לך בן שיעשה טוב. אתה עשית טובה, יהיה לך בן שיעשה הרבה טובות. לכן אומר עמיד, אומר תנא דבי אליהו, מפני זה זכה אלקנה שיצא ממנו בן ששקול כמשה ואהרון. כתב רבנו באחיה בחובות הלבבות, שער י' פרק ו'. וראוי לך אחי לדעת, כי זכויות האדם המקיים תורה ומצוות אפילו אם יהיה מגיע לדרגה הגבוהה בתיקון נפשו להשם יתברך. תראו, תשמעו גם פה אלה שהם קיימים תורה. בבקשה ממכם, תשמעו. אני חוזר. ראוי לברך גם לפני שאני ראוי להגיד את זה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבנו באחיה, בעל חובות הלבבות כותב, לכל אחד פה ואחת פה, וראוי לך אחי, לדעת כי זכויות האדם המקיים תורה ומצוות, אפילו אם יהיה מגיע אל הדרגה הגבוהה בתיקון נפשו להשם יתברך, ואפילו יהיה קרוב לנביאים במידותיהם הטובות, יש לך מידות כמו של הנביאים. אתה מקיים תורה מלא, לא מפספס שום מצווה שאתה יכול לקיים בדור שלנו. הכל הלכה למעשה אצלך. ואפילו יהיה קרוב לנביאים במידותיהם הטובות ובנהגם ומתנהג בהתנהגות המשובחת שלהם מנהיגיהם המשובחים מהמנהגים המשובחים שלהם והשתדלותם אני בלי משקפיים קצת קשה אבל אני ככה אשתדל ובהשתדלותם בעבודת הבורא אתה יש לך מנהגים של חסיד ואתה
משתדל בעבודת הבורא, אתה ממש עושה השתדלות להיות 100% צדיק, ואהבתם, האזקה בו, ויש לך אהבה, אזקה, אינם. לא, אתה לא. כזכויות שמי שמורה בני אדם אל הדרך הטובה. עם כל מה ששיברתי אותך, שאתה חסיד וצדיק ובעל מידות ושומר מצוות, ואתה כמו הנביאים והתנאים והקדושים, ואתה קדוש ואתה צדיק ואתה טהור ואתה חסיד, אומר רבנו בחיה, אתה לא מגיע לזכויות של מי שמורה בני אדם אל דרך הטובה ומיישר הרשעים אל עבודת הבורא, שזכויותיו נכפלות בעבור זכויותיהם. ככל שהחזרת יותר רשע בתשובה, הזכויות שלך פי 100 יותר גדולות. מה יותר קל, נצח משחק עם רונלדו, או נצח משחק עם אם לא, מישהו שהוא לא שחקן טוב? מחלוקת. מה יותר קל, לנצח בקרב עם בוקס או עם M16? ככל שאתה מחזיר בתשובה האדם שיותר קשה הקליפה שלו, השכר שלך יותר גבוה. ואם אתה יכול להחזיר אדם בתשובה ולהוריד לנו את הקליפה, לאף אחד אין זכויות כמוך, שזכויותיו נכפלות בעבור זכויותיהם בכל הימים ובכל הזמנים. מה הדבר דומה, אומר רבנו בחיה? משל לשני סוחרים שהגיעו למדינה אחת, למכור את הסחורה ולהרוויח. האחד הייתה לו סחורה אחת שקנה ב10 זהובים, מכרה ומכר אותה פי 10 ב100 זהובים. כמה הוא הרוויח? קנה ב10, כמה הוא הרוויח? 90, יפה מאוד. מצינו שהרווח שלו 90 זהובים. אבל יש אחד אחר. השני קנה 100 סחורות. הוא קנה 100 סחורות. כל אחת ב10 זהובים. ומחר כל אחת רק ב20 זהובים. זה אמרנו קנה ב10, מחר ב100. הרוויח 90. זה קנה 100 ב10 ומחר ב20. כמה הרוויח? 190. רבותיי, דימונה, מתמטיקה, לא למדתם ליבה, לא למדתם ליבה. אני אחזור. יפה, מה אמרת? אלף. אומר רבנו בחיה, נמצא שהרוויח 1,000 זהובים. כמה? כפול ומכופל מהראשון. למה? כי עסק בסחורות והביא סחורה רבה. ועקב שהביא סחורה רבה, אפילו שמכר אותם בזול, חברו יקר, חברו אמת מכר פי 10. הוא כביכול הרוויח הרבה יותר על הסחורה. אבל אתה הרווחת בכמות יותר גדולה. לכן ככה הדבר הכי כותב. מי שאינו מתקן אלא נפשו בלבד, אתה מתקן את עצמך, אז הרווחת 90. יש לך זכות, תיקנת את עצמך, אשריך. אבל יש כאלה שמתקן נפשו ונפשות רבות, ומתקן את כולם. ומה קורה לו? השכר שלו הוא לא 90, הוא לא 100, הוא 1,000. לכן כל מי שמתעסק בלתקן עם ישראל ולהשיב אותם מאבונותם, כמו שאמרו חז"ל, משה זכה וזיכה את הרבים, וזכות הרבים תלוי בו. קהל קדוש, אומר הזוהר הקדוש בפרשת תרומה קכ"ח עמוד ב', כל האוחז בידיהם של עמי הארץ ומשתדל עמהם לעזוב דרכם הרעה ולהחזירם בתשובה, גורם להכניע את הסטרא אחרא, את היצר הרע, תחת הקדושה, וגורם קיום בעולם. ועליו נאמר במלאכי ב' ה', בריתי הייתה איתו החיים והשלום. אם יש דבר שאתה רוצה לקבל מהשם, חיים ושלום,
שבבית יהיה לך שלום, שבבית יהיה לך חיים, שבבית, שאצלך בחיים תהיה שמחה, תעשה עם השם ברית. איזה ברית? כל ימי חייך תציל בני אדם מהדרך הרעה. תשיב אותם בחזרה לאבות השם יתברך. תראה להם את הדרך הקלוקלת שבהם הם הולכים. תראה להם מה הם עושים לא נכון בחיים. ובכך תזכה, ככה לסיום, אומר פה הרב, תזכה וזוכה אתה שתראה בבניך עוסקים בתורה, וזוכה אתה בעולם הזה ובעולם הבא. ואילו היה יודע אדם כמה תועלת יש ברדיפה אחר הרשעים, להחזירם בתשובה ולזכותם בתורה ובמצוות, היה רודף בכל כוחו אחריהם בכל יום ויום, כמי שרודף ורץ אחרי החיים שלו ואחרי הממון והזהב. אשרי היה זוכה לזכות הרבים, ובפרט בדורנו זה, שרבים שווים בתשובה על ידי שיעורים והרצאות של אברכים יקרים בכל מקום ומקום, אשר חנן אותם השם יתברך בלשון לימודים ובמתק שפתיים ומענה, ומהשם מענה לשון. כך כתב בענף עץ אבות עמוד שין עין א'. כמה צריך לדעת, רבותיי, להתחזק חיזוק גדול מאוד. כמה צריך לדעת לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, בשיעורים שלי יש אנשים 90% בעייתיים. 90% אנשים שבאו מהמקום שאני באתי, והשתבח שמו לעד. השם אוהב שובבים. אבל היה אחד, הגמרא בסנהדרין למד זין א' כותבת, היה אחד שובב, לא שובב. הרבנים קראו אותו שובב. למה? כי הוא היה קרוב לכל השובבים. קראו אותו, אומרת הגמרא, רבי זרע והבריונים. הנה הוא בריוני, דאבה בשם... אני אקריא לכם את זה, אני אהפוך את השפה הארמית לעברית. הנה, היו בריונים שהיו שובבים, והיה אחד רבי זרע, דאבה מקרב לה, היה מקרב אותם, את השובבים האלה. מלווים בריבית, סוחרי סמים, אלה שמתעסקים בנשים, כל היום בבטים, כל היום בסטלות, בחרטות, בשחטות, ביחטות. כל היום מתעסקים רק בעולם הזה. שובבים. כל היום, אחי, וזה, אני פוזאיסטים, קרביצים. שמים מטענים, באים לשיעור אחרי זה, בן פורת יוסף. כן. הוא הולך לך לטקסס הולדם, והוא פותח את הזוג, הוא אומר לך, אלוהים, אם אתה תהיה איתי, אני תורם לך מעשרות. איזה דבר זה, איזה מדוריין, אמן. אלה שיש לו קו של 20 מיליון, אבל הוא כל חודש, הוא אומר לך, אני מהרנטות מעשר חומש, רבנו. איך דברת? לא משנה. זה היה רבי זרע מתעסק איתם, אמרו לו, וואלה, זה הרב הזה אוהב את השובבים האלה, כל הם השובבים. אומרת הגמרא, היחיד, ויום אחד, בקיצור, הקפידו רבנן, כינך נפשם, דרבי זרע, יום אחד, תראו מה קרה. רבי זרע הרגיש לא טוב, היה במיטה עומד למות, והרבנים אמרו לו, וואלה, תראה אותו, כל היום רק עם שובבים, תראה לאן הגיע. הולך ריק מכאן, לא לוקח איתו כלום, הולך ריק, במקום ללמוד כל היום תורה, לדבר איתם עם האגודל, לדבר איתם חוכמס, ולהגיד להם יו יו ברויכי ברויכי שמויכי, ויו יו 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 יו, ולדבר איתם בשפה התורנית הגבוהה, בקיאות, ידיעה, כל היום דיבר איתם. בוא חיים שלי, שפה פשוטה, כפרה עליך, מה לא חרם עליך, בוא אהבה שלי, רבנו, אני עכשיו הולך לבוא, כפרה, שב, שעה תורה, שעה נעשה שיעור. אמרו, מה זה, זה, זה? מה זה, ככה, זה, זה רבי זר הזה? כל היום העבריינים האלה, הולך למות, יאללה. אומרת הגמרא, ברגע שהוא שוכב בארל הרס דווי, רבנים היו אומרים לו, נו, מה השיג בחיים שלו? מה השיג? כל החיים הלך רדף אחרי בריונים. היה יושב מול עבריינים.
מה ישיג? אומרת הגמרא, רגע לפני שפורחת נשמתו, מי מגיעים אליו למיטה? כל העבריינים. מכנים את המרסדסים בחוץ, כל אחד עם הרולקס שלו, השתבח שמו לעד, נכנסים אליו, אומרים לו, רבנו, רבנו, מה אתה הולך? רבנו, צריכים אותך. רבנו, דחיל רבא, קל תלך, רבנו, בלי טעויות. רבנו, וואלה, אתה חייב להישאר, רבנו. הסתכל עליהם ואמרו לו, אמר להם, אל תשכחו מה כל חיי לימדתי אתכם. שכל אדם יגיע היום שלו ויפגוש את הקדוש ברוך הוא. ואיך נפגוש את הקדוש ברוך הוא? עם איזה פנים נבוא אליו? מה נגיד לאבא? כשלא ידענו, אתם ידעתם. נפטר. אומרת הגמרא, והתחילו ואמרו, מי ילמד אותנו? מי ירחם עלינו? מי יראה לנו את הדרך? מי יסביר לנו? אין מי שיעשה את זה. וכל מה שלימד אותם כל השנים, חזרו באותו רגע בתשובה ונהיו צדיקים. שמפה אתה למד שמה שעשה רבי זרע בגמרא, מעטים שעשו. וקיים את מה שכתוב בתורה. שובו אליי בנים שובבים. ומה אני אעשה, אומר השם, אני ארפא אתכם. אומר, ומי שהיה מתעסק עם שובבים, עם עבריינים, כל מי שמתעסק בעבריינות, בעובר על עבירות השם, ואתה רדפת אחריו להשיבו, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה גדול מכולם. אין יותר גדול ממך. אתה יודע מה זה אחד שעושה רע ל-100 אנשים, ומפסיק לעשות רע? יש 100 אנשים שחוזרים לחיות. אתה לא צריך להגיד למאה אלה, בוא תחזור בתשובה, המאה אלה הם מתים, יש אחד עושה להם רע. אתה מחזיר את האחד שעשה רע, אתה גרמת למאה לחיות. איך? אמרת לו שעושה רע, תפסיק. כל הבריונים האלה, מאות בריונים חזרו בתשובה, אלפים על אלפים חזרו לחיים. מה זכה רבי זרע? תחיה את המתים בחייו. מה זכה שהחזיר את הבריונים בתשובה? הם זכו במקום להעמיד חיים, להחיות מתים. מה עשה, החיה את כולם. אין גדול ממנו, זה גמרא בסנהדרין. לכן שאדם יושב כאן, צריך לדעת שישה דברים יעודדו את הלב שלך לחזור בתשובה. וצריך ללמוד את זה כל אחד ואחד שיושב כאן, ללמוד את זה בבית. שהאחד הוא כאשר תמצאנה את האיש צרות, ישיב ליבו ויאמר, אין זה כי מחמת עוונותיו ודרכיו הרעים. כמה, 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 ישוב אל השם וירחמיו, כמו שנאמר, ומצאו רעות רבות וצרות, ואמר ביום ההוא, הלא על כי אין אלוהי בקרבי מצאוני הרעות האלה. והתשובה הזאת, אפילו שהוא אומר את זה, היא תתקבל. היה לי בחור, יש לו קו של הלוואות בריבית, הבת שלו קיבלה וירוס שנקרא קוואסאקי. זה וירוס ש99% מתים הילדים מהווירוס. הוא היה אצל מיליון רבנים, כולם אמרו לו תתרום, תעשה. הוא בא אליי למשרד, אמרתי לו צדיק, דבר אחד יציל אותך עכשיו, לא סתם יש לך צרה, כי אני מכיר אותך, יש לך לב טוב, יש לך לב זהב, השם מביא לך את המתנה הזאת, קח אותה בשתי ידיים. אתה יש לך לב זהב, אני מכיר אותך, תראה, אתה עושה להרבה אנשים רע, לא מתאים לך. לא, זה פרנסה. אמרתי לו, ממתי יש פרנסה בלעשות רע לאחרים? ממתי זה פרנסה לרמוס אחרים? יש חסר פרנסות שיש בהן ברכה, שאתה מרוויח והוא מרוויח. ממתי זה פרנסה שאתה לוקח לאחרים? ממתי זו מצווה? אמרתי לו, מה שעכשיו קרה איתך זה מתנה. אז מה אני עושה רבנו? זה ילדה היחידה שלי וזה כבר. לך אמרתי לו, תעשה טלפון לכל מי שחייב לך. תגיד להם מחול. אני נשבע לך, ילדה תחיה. לכולם הוא מחל. אחד נהג מונית לא ענה לו, פחד מנו, למה הוא יום לפני אמר לו, תביני לשבור אותך. אמרתי לו, תקשר אליו בחסוי. השם יעיד עליי, הנה רבי אברהם כאן. תפס אותו בחסוי, אמר לו, תקשיב. הרב רונן פה לידי, לא הייתי שם. אומר לו, מי זה? אומר לו, פלוני אלמוני, הרב לידי. הרב רונן, נו, מה? הנה הרב אמר לי למחול לך ואתה מוכל לי בלב שלם. אתה לא חייב לי כלום, אין כלום, כלום. לא יודע מה שילמת הקרן, אני מוכל לך, אתה מוכל לי, תגיד כן. אמר לו, מה אתה מסתלבט עליי? מה, אתה רוצה להביא אותי כיפה אדומה? אמר לו, לא כיפה אדומה, ולא שושו השואל, ולא כיפה ירוקה, אמר לו, אני נשבע לך, אני מוכל לך. הילדה שלי בבית חולים מצב אנוש. הרב רונן אמר לי, אם אני סוגר, אני...
אמר לו, מה אני אגיד לך, ברוך תהיה, וואלה, שימחת אותי, שיהיה לך בריאות לבת שלך, יאמן, אמן. רק תעדכן אותי, אמרנו, שהבת בסדר. פתאום הוא דואג לו. מלווה בריבית אומרת, הגמרא, אין אחד שלא מקלל אותו יום-יום. ומחכים שימות. ומותו שמח בשמיים ובארץ. המוות שלו משמח אנשים חיים בשמיים ובארץ. הקדוש ברוך הוא שמח במותו. אתה לא תאמין, ציון, חיים שלי. השם עדי. מחר לכולם אמר לי, רבי מוטי, עשה לבית חולים, תגיד לי מה קורה. הגיע לבית חולים, אשתו אומרת לו, לפני דקה, הרופאים בישרו אותנו שכל הטיפול וכל הזה וזה, השתבח שמו, הילדה יצאה מכלל סכנה. אמרתי לו, אני נשבע לכם, תחזור לזה יום אחד. לקדוש ברוך הוא יש עוד 1,000 קוואסקי בדרך להביא. לקדוש ברוך הוא יש מכסה של קוואסקי. לא צריך גם קוואסקי, אם תרצה גם ארזדר יגיע לבת שלך, תיזהר. לא אמר לי רבנו, בחיים לא. איך אני אתפרנס? אמרתי, מי שמפרנס ברע יודע לפרנס גם בטוב, רק שאלה כמה אתה מאמין. ראית את הניסים שקרו לך? בן פורת יוסף היום הילדה הזאת, בן פורת יוסף, עוד שנה, שנתיים, שלוש חוגגת בת מצווה, בריאה לחלוטין. רוני, לצערי, אדם לומד רק בצרות שלו. למה להגיע לצרות? אני מתוודא מול המצלמות פה. רבע שעה הקדמתי פה לכל הקהל הקדמה, לא להיפגע ממני. רבע שעה הקדמתי פה הקדמה, אני לא מתכוון לפגוע באף אחד. אם חס ושלום יושב פה אדם שמאמר, או מתעסק בעריות, או בנשים חוץ מאשתו, או בנשת איש, או בהלוואות בריבית, או בחס ושלום איזה מוכר סמים, חס ושלום עושה רע לאחרים. אם אתה ממית חיים, אל תיפגע ממני. ההפך, אני גם לא צריך תודה שלך. תודה לקדוש ברוך הוא על השיעור שבאת לכאן היום. שאולי אחרי השיעור הזה אתה תציל קודם כל את עצמך, את הילדים שלך, את המשפחה שלך, ואת הנפש והנשמה שלך מול הקדוש ברוך הוא. שלא יצלו אותך כאן. כי כאן זה עוד ממתקים לעומת מה שיצלו אותך שם. תאמינו לי. ואתה יודע מה כבר היום הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא לא מחכה שם. הוא כבר צולע אותנו כאן. יום יום אנשים פה מתאבדים, מתים, לא מתעוררים, תאונות דרכים, לא חסר צרות וייסורים. שזה לא יבוא על ביתנו. ברוכים תהיו דימונה. מקווה שאחרי השיעור הזה למדנו, השכלנו, הבנו, ואני שמח שגם האחד שקם מכאן עבר לשם, ואחד שקם מכאן עבר לשם. וואלה, הייתם גברים, אף אחד לא יצא מכאן. כנראה שאין פה מלווים, לא יודע. או שיש פה מלווים שעכשיו הוא אומר, יאללה, לא יכול להמשיך להלוות יותר, יאללה. קהל קדוש, אני צוחק, אני אוהב אתכם. רוני, אין לך מושג, ציון, נתן, כל מי שאחראי לשיעור הזה, כל מי שאחראי לכל שיעור שמביא אותי אליו לעיר או לבית, ומזכה את הרבים, מזכך אותם, כל השיעור הזה היה מתנה לכל אחד מכם. שתלמדו מה הערך שלכם, במי שמשקיע בתורה מצוות ומלמד מעשים טובים. שאולי יום אחד תבינו במה ובמי אתם משקיעים. בקדוש ברוך הוא. ולהחזיר לו את הבנים. שמי שמחזיר לו את הבנים יושב בישיבה של מעלה. ואפילו גזרה שנגזרה עליו דין קשה, הקדוש ברוך הוא מבטלה. למה? כי אתה מבטל דינים מהעם שלי, מהילדים שלי. אתה מקרב אותם אליי. ושאתה מקרב אותם אליי, אין טוב ומטיב מזה. אז מי שמביא טוב ואמיתיב לי, אני אבטל ממנו דיין האמת. כי יש שני זה כנגד זה. יש מברכים על הטוב, הטוב והמיטיב. יש מברכים על הרע, דיין האמת. ואם אתה מוציא רע מהעם שלי, אם אתה מבטל מהם דיין האמת, ואתה מיטיב איתי, גם ממך אני אבטל לדיין האמת. כי אתה טוב לי ומיטיב לי. ואני, הקדוש ברוך הוא כמו מראה. מה שתעשה למעני, אין גלות. אני אחזיר לך בחזרה. תוותר למעני, אני אוותר למענך. תעזוב את הרע למעני, אני אוציא את הרע שלך. תן לאנשים לחיות. אני אמציא לך חיים מחדש. תחיה, אני אחיה. אבל אם תמית, אתה תמות. ימותו סביבך. זה הרבה יותר קשה משאני אגע בך. דימונה, מבחינתי היה פה שיעור קור אטומי. מקווה ש... שתבח, קיבלתי קרינה, כוח מהקור בן פורת יוסף. אני רוצה להודות לכם שהזמנתם אותי, שזכיתי שנשארתם איתי.
אני רוצה לזכות אתכם, את כל הקהל הקדוש כאן, להיות שותפים איתי בארגון הזה, להיות שותפים איתי במצוות של הארגון הזה. קודם כל, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לבית שלו, לעיר שלו, גם הצופים בבית, גם כאן, אפשר להזמין דרך רבי אברהם שנמצא איתי השמש הקדוש והמקודש שלי, שהוא בעצמו דרשן בחסד, הוא בעצמו בן פורת יוסף, והתלית על כולנה, מי ששומע את השיעורים שלו יודע, פיו מלא באמת ומתוק מדבשו. אז מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 052-977-1033, אני אחזור להזמנת שיעור, לכל מטרה, לעילוי נשמת, לרפואת, כמו היום השיעור הזה כולו מוקדש, לעילוי נשמת בני בנימין בן איריס, ונאוריי בן ליאורה, ולהצלחת מזמיני ותורמי הערב והארגון, שהשם יברך את כולכם, שאתם מזכים אותי, ונותנים לי את הזכות הגדולה להוציא את השיעורים מהמגירה החוצה. היום אנשים יוצאים מהארון, ואתם מזכים אותי להוציא שיעורים מהמגירה. בן פורת יוסף, יחי ההבדל. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. מי שרוצה לעזור לי, אני כבר 3 חודשים מחלק את הספר הזה. עכשיו, בן פורת יוסף, לפני 2-3 שבועות התחלתי. יש חתן קלה שאין להם שקל לחתונה. והלב שאתה שומע את זה נקרא. אנחנו ישבנו איתו, בכיתנו איתו. הוא אומר, אני שוקל לבטל חתונה, אין לי. אין לי כסף לקנות חליפה, אין לי כסף. אמרתי לו, לא, אין לך מה לדאוג, קח מקדמה וקח עוד סכום, ואני נשבע לך שיהיה לך הכל. ואני מבטיח, אני מקיים, אני משתדל לקיים, אני לא מבטיח לי לקיים. ואני יכול לקיים, בזכותכם ואיתכם. יש פה ספר ששווה יותר מ-60-70 שקל. ספר על האמא והבן, האמא בלי עין. אני כבר תקופה לא מחלק אותו ומוכר אותו, אלא נותן אותו תמורת מי שיעזור לי לעזור לאחרים. והיום זה ספציפית, לחתן וכלה להכניסם לחתונה. מי שיכול לעזור לי, להם, מי שמכיר אותי, בי נשבעתי, באמת משתדל, משתדל באהבה גדולה, השם יברך אותך. זאת אמא של ציון היקרה. השם יברך אותה, תמיד היא ראשונה, זה לא להאמין. תמיד היא ראשונה, השם יברך אותך. מי שיכול 50 שקל ויותר, ייקח ספר שווה הרבה יותר. ובי נשבעתי, מי שמכיר אותי יודע, הסכום הזה, כל מה שאני אאסוף כאן, אתם קבלו ספר על אמא ובן קדוש, והחתן קלה האלה, כבר אספנו להם לא מעט. אבל זה רק ההתחלה, יש לנו עוד חודש וחודשיים. לא? חודשיים. חודשיים האלה אני אעשה יום יום הכל, כדי שלא רק יהיה לו לחתונה, יהיה לו גם לקנות דברי חשמל בעזרת השם. אז מי שרוצה לעזור לי, ייקח ספר מתנה ותמורת 50 שקלים מינימום, יזכה לקחת ולקבל ספר בעזרת השם. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא עם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.